שלום חברים, אני רוצה לדבר כמה מילים על באיזה גיל ילד צריך להתחיל להתאמן. אני מדבר על אגרוף מנקודת המבט שלי, ומה כל העניין הזה של ביטחון עצמי. הרבה פעמים אני רואה כל מיני אנשים מעלים פוסטים של אלימות ברחוב, פוסטים של ילדים שמרביצים בצורה מאוד אכזרית לילדים אחרים, ואחר כך אתה רואה כל מיני תגובות. ילד צריך להתחיל להגן על עצמו כבר בגיל קטן, צריך להתחיל ללמד אותו הגנה עצמית, צריך לטעת בו ביטחון עצמי. תראו חבר'ה, אני כאילו, באמת, אני אנסה להיות עדין, אבל צריך להבין שיש כל מיני סיטואציות בחיים, ויש כל מיני אוכלוסיות בעולם. יש מקומות שבהם אנשים שחיים, ילדים קטנים, מסתובבים עם כלי נשק ויורים. יש מקומות שבהם ילדים מסתובבים ורמת האלימות שם היא כזאת שהחשיפה לאלימות עם גיל מאוד מאוד צעיר, ואדם צריך להיות גם בסוף להבין גם מה מגבלות הכוח, מה אתה יכול ללמד. אני יכול להגיד לכם גם שאני יכול לקחת מבוגר וללמד אותו והוא יהיה מצוין והוא יהיה חזק, אבל מה לעשות שכשיקפצו עליו שניים שלושה חבר'ה, הם, כנראה שהמטרה שלו תהיה רק לצאת חי ולא יותר מזה. כי יותר מזה, גם מקרה הטוב הוא יצא חי. אז גם צריך להיכנס לפרופורציה ולהבין שאי אפשר כל הזמן לדבר בסיסמאות. עכשיו, לגבי ביטחון עצמי, מה זה בכלל ביטחון עצמי? על מה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים פה? בוא נתחיל עם ילדים, נוער. בימינו אני רואה גם בוגרים עם בעיות של ביטחון עצמי, שהתוצאה שלהם היא, זאת אומרת, שהתולדה שלהם היא די דומה. מה שקורה, אנחנו חיים במיוחד בשנים האחרונות בחברה מאוד יושבנית, שחיים בחברה שהפעילות היא נחשבת למאוד יושבנית, אנשים לא זזים, אנשים לוקחים פעם ילד קטן היה שמים אותו בעגלה, איך שהוא היה נעמד, תופסים אותו בידיים ויאללה, קדימה, תתחיל ללכת. אנשים רכבו על אופניים, לא אופניים חשמליות, אנשים הלכו ברגל, אנשים לקחו סלים בידיים, לא הביאו את המשלוח מהסופר, הלכו, אנשים מבוגרים לקחו סלים, הלכו, אנשים עלו במדרגות, אנשים רצו לבית ספר. אני לא יודע, אני זוכר את עצמי בתור ילד, לא הייתה לי הסעה לבית ספר. הבית ספר היה 3 או 4 קילומטר מהבית, היינו הולכים ברגל, וזה היה צפוי. היה לנו ילקוט כבד, הלכנו עם ילקוט כבד אגב. היום זה פשוט, כל זה פשוט לא קיים. ילד קטן לוקחים אותו היום, ילד קטן לוקחים אותו היום, שמים אותו בעגלה, אחרי העגלה, אבא קונה לעצמו צעצוע, כאילו לילד, איזה מכונית עם שלט, הוא מושיב את הילד והוא מסיע אותו, וילד יושב כמו איזה דביל נכה, ככה אומלל כזה, מחזיק בהגה, אפילו אין לו שליטה על ההגה, לא על כלום, הוא סתם יושב באיזה עגלה, ואבא מסיע אותו, יעני זה איזה פרארי או איזה פורש כזה, או איזה ג'יפ שמפלסטיק. אחרי זה הוא גדל, קונים לו קורקינט חשמלי, שחס וחלילה לא יזיז את הרגליים, שחס וחלילה לא ישחק את הסוליה של הנעל, אין כסף. אחרי זה קונים לו, הוא גדל קצת, קונים לו אופניים חשמליות, הוא גדל קצת, קונים לו רכב, גדל קצת, יש לו קלנועית. הרגליים זה בשביל לשים את הנעליים, שחלילה הנעליים לא יישחקו. אנשים גרים בקומה ראשונה, עולים במעלית. אני לא מדבר על קומה 3-4. אני לא מכיר אנשים היום שגרים בקומה שנייה, שלישית, שעולים ברגל. למה? יש מעלית, למה לעלות? עכשיו, מה כל ההרצאה הזאת? למה? כי כשאתה לא... מה זה ביטחון עצמי? ביטחון עצמי, בסופו של יום, ביטחון עצמי זה התחושת מסוגלות. זה תחושת המסוגלות שיש לבן אדם, שהוא מסוגל להתמודד מול אתגרים, שהוא בטוח בגוף שלו, שהוא מסוגל להתמודד, זאת אומרת, זה לא שהוא אדם נטול פחדים, אבל אדם שפועל בנוכחות הפחדים, בנוכחות החששות, אבל הוא מאמין שהוא מסוגל לבצע דברים, יש לו תחושת מסוגלות לפעול להגשמת מטרותיו, לעמוד מול אנשים, לקבל החלטות, לעמוד על שלו, כל הדברים האלה, זה ביטחון עצמי. ביטחון עצמי מתבטא בשפת גוף. כולנו מכירים פה את הסיפור של, אתה רואה את השפת גוף שלו, אתה אומר, הנה זה אחד שדורש כפה, למה? כי הוא נכנס, שפת הגוף שלו אומרת, תראו חבר'ה, אני מצטער שאני פה, ותעזבו אותי בשקט, תנו לי להיכנס לבועה שלי. לצערי היום רוב האנשים, שפת הגוף שלהם, היא כזאת, הם לא יודעים לנהל תקשורת בלתי אמצעית. הם לא מסוגלים לנהל סוציאליזציה, כי הם כל אחד שקוע במסך שלו. הם לא מסוגלים לדבר אחד עם השני, אלא בטקסטים.
למה שתהיה להם תחושת מסוגלות? הם לא מסוגלים לרוץ, הם לא מסוגלים ללכת, בטח שלא, בטח שמיומנויות שדורשות קואורדינציה לא קיימות. שיעורי ספורט בבית ספר אין. עכשיו, אם פעם ילדים שיחקו ברחוב, שיחקו גומי, שיחקו קלאס, שיחקו מחניים, שיחקו תופסת, כל מיני סוגים של תופסת, שיחקו את הסוס ארוך הזה, שחמור חדש, איך שקראו לזה, שהם קפצו אחד מעל השני, ילדים נפלו, ילדים קמו, ילדים התגלגלו, ילדים גלגלו אחד את השני, הם משכו אחד את השני, חנקו אחד את השני, טיפסו על עצים, נפלו מעצים, עשו כל מיני פעילויות, הם פיתחו ביטחון בגוף שלהם. הדברים האלה לא קיימים אצל החבר'ה היום. אצל החבר'ה היום הדבר הראשון שמעניין אותי זה לא לתת לו טכניקות של לחימה, זה לא ללמד אותו להתאגרף, זה שטויות במיץ עגבניות. אני צריך קודם כל ללמד אותו איך לעמוד, איך לשבת. פעם אומרים לך שב על הכיסא, שב זקוף, תשב על השולחן, שים ידיים, שב זקוף. היום כבר לא אומרים, אסור, חס וחלילה, זה לא פוליטיקלי קורקט, שלא תפגע בציפור נפשו. מורה בשיעור בלט הייתה אומרת, תוציא את החזה, תכניס את הבטן, גב זקוף, אם לא היית מקבל פליק, הבחורה הייתה מקבלת פליק עם המקל. יש ללמד את היציבה הנכונה, ללמד את הישיבה הנכונה, ללמד איך ללכת, ללמד איך לרוץ. אתה צריך ללמד אותם איך לקפוץ, איך לדלג, איך לקפוץ בחבל, מיומנות שפעם כל ילדה הייתה לה, היום זה פשוט לא קיים. מיומנות תפיסה של כדור. אני מדבר על מיומנויות תנועה בסיסיות. לפתח קואורדינציה, משחקי זריזות, זה כבר מורכב, אבל אלה הדברים שצריך לתת לילד. ילד שמגיע בגיל 4, בגיל 5, עד גיל 8, 9, זה מה שהוא צריך לעשות. הוא צריך בסיס רחב של יסודות אתלטיקה, הוא צריך להיות מסוגל להתעלות על מתח, רק להחזיק את עצמו, שלא ייפתחו לו ידיים, שהוא לא ייפול ויתרסק, להיות מסוגל לקפוץ ולקפוץ וליפול נכון, לבלום את הנחיתה. אלה הדברים, על זה אני מדבר, על סולם קופים, על טיפוס על סולמות, אני מדבר על העמודים האלה, על גזעי עצל, כל המשחקי שיווי משקל, אלה הדברים. ללמוד לתפוס כדור, ללמוד לכדרר ברגל, הדברים האלה, כמה שזה נשמע לאנשים בגילי טריוויאלי, אצל ילדים היום זה לא קיים. אי אפשר ללמד בצורה רצינית ילד שום מיומנות שדורשת קואורדינציה, אם אין לו את המיומנויות יסוד האלה. אלה הדברים שצריך לתת לילד. כשילד מפתח את המיומנויות האלה, הוא מפתח ביטחון בעצמו. הוא מגלה שהוא מסוגל לדברים. הוא מגלה שהוא חזק יותר ממה שהוא חשב. הוא מגלה זאת אומרת, עקב שהוא מגלה שהיום הוא יותר חזק מאתמול, שהוא מסוגל לעשות דברים, הדימוי העצמי שלו משתנה. הגוף שלו נראה אחרת, הדימוי גוף שלו משתנה, הערכה העצמית שלו משתנה, המשוב שהוא מקבל מהסביבה משתנה. עכשיו, אלה הדברים החשובים באמת. ילד ששפת הגוף שלו משדרת חוסן, שהוא תנועתי, שהוא מסוגל לזוז, שהוא לא איזה למח, שהוא לא איזה סמרטוט שגורר את עצמו. ילד כזה מפתח ביטחון עצמי באופן טבעי. לא צריך לדבר איתו מעבר לזה. הוא אוטומטית בטוח בעצמו, יש לו פחדים, יש לו חששות כמו לכולנו, אבל הוא מתמודד. כי הוא מתגבר מאימון לאימון. הדברים שצריך ללמד אותו, זאת אומרת, אם זה בני נוער, אז ללמד אותם בהמשך, ללמד אותם לקבל אחריות אישית לחיים, ללמד אותם להיות אסרטיביים, ללמד אותם לחיות חיי יושרה, זאת אומרת, אני כמורה, אני מטיף לך תעשה 1, 2, 3, תסתכל, אני חי ככה. אני לא אומר לך, תשמע, תתאמן, ואני מסתובב עם קרס וסיגר, ונראה כמו חזרזיר, ולא זז. אז זאת אומרת, ללמד אותו לחיות חיי יושרה, אתה צריך, אם זה בן נוער, צריך ללמד אותו לקבל את עצמו, ולא להיות מסוכסך עם עצמו. אתה צריך ללמד אותו לפתח מודעות עצמית, להבין מה הוא עושה, למה ההשלכות של הדברים שהוא עושה. אתה צריך ללמד אותו, זאת אומרת, לחיות עם מטרות, שיציב לעצמו מטרות, ללמד אותו להיות פרודוקטיבי, לשאוף להגשמת המטרות שלו, אלה הדברים. זה כשזה מדובר בבני נוער, אבל ילדים, אני רוצה לבנות להם יסוד אתלטיקה, לתת להם ביטחון עצמי בגוף שלהם, לתת להם יסודות תנועה. אחרי זה תלמד מה שאתה רוצה. אחרי זה אתה רוצה, אין שום בעיה, תלמד אותו להתאגרף. זה לא תהיה בעיה. מה, הילד שיש לו קואורדינציה, אז מה, להגיד לו תעשה ככה, להגיד לו תעשה ככה, תלך קדימה, תלך אחורה. זה כחומר ביד היוצר, ובככה המוח שלו כבר בנוי לדברים האלה. לקחת ילד בלי קואורדינציה, ללמד אותו זה סיוט, וזה תמיד יפריע לו. אלה הדברים החשובים. אחרי שיש את הדברים האלה, קח אותו בגיל 8, 9, 10, שיתחיל לעשות אגרוף, למד אותו בסבלנות, תכין אותו מבחינה פיזית, מבחינה מנטלית.
יש זמן, לא בוער כלום. אין מה לרוץ, אין מה לרוץ. אנחנו לא נמצאים פה יש לנו כמו במדינות חבר העמים, שהן ברית המועצות לשעבר בגוש המזרחי, שבא אבא עם הילד לבולשוי והמורה מסתכל ואומר זה מתאים, זה לא מתאים, או איזה דוקטור מנגלה כזה, שמההתחלה, סליחה על ההשוואה, אבל מה לעשות, הוא אומר לו זה בכלל אל תביא אותו אליי. אותו דבר במכון האגרוף, היה עומד שהמורה בפתח, מסתכל, רואה ילד הזה, אומר תעזוב, לך, אתה לא בשביל אגרוף, מסתכל, הוא מסתכל עליו, הוא מסתכל על איך הוא נראה, מסתכל על הגנטיקה שלו, הוא מראש לא מלמד אותו. שם עבדו רק עם אנשים שהיה להם פוטנציאל בסיסי להגיע למשהו. ועשו סלקציה וסלקציה וסלקציה במובן החיובי, מתוך אלפים מוצאים לך 10 אנשים. זה חבר'ה שמגיל קטן הבינו שהם מיועדים להיות אלופי עולם, והלכו איתם. זה עבודה עם יחידים שאתה מוציא מתוך מסות. אנחנו מדברים על אדם נורמטיבי, אדם סביר. הוא צריך לתת את התוצאות שלו, הוא צריך לתת את התוצאות שלו בגיל 18-19, לא לפני זה. לפני גיל 18-19 שישחק, שיבנה את יסודות הספורט, שיעשה אתלטיקה, שיעשה את כל הדברים הבסיסיים, למד אותו לאט לאט את תורת הענף. בגיל 18-19, אם הוא טוב, אם יש לו את הכישורים הבסיסיים המנטליים והפיזיים שאתה תיתן לו, יהיה בסדר. אם גם אלוהים חנן אותו בכישרון, אז הוא גם יהיה טוב. אין דברים אחרים, זה מה שצריך לעשות. שימו לב לדברים האלה, חבר'ה. אל תתפסו לסיסמאות. כל שאר הדברים, אחר כך. קודם כל, יסודות הספורט. כל השאר, אחר כך, וזה יהיה בסדר. תודה רבה, חברים.